כשהייתי בתיכון, קצת יותר צעיר מחלקכם, היה לי חלום אחד, שעון רולקס. אני יודע, זה נשמע קצת טיפשי, אבל הרולקס סימל עבורי הצלחה. התחלתי לעבוד אחרי בית ספר במה שרק יכולתי, כל מה שבא ליד. חסכתי שקל לשקל עד שבגיל 19 בערך, שכבר הייתי בצבא, הצלחתי לחסוך מספיק בשביל לקנות את השעון שרציתי. כשקיבלתי אותו, כל כך התרגשתי, ענדתי אותו על היד, הסתכלתי עליו, הסתכלתי על עצמי ואמרתי, וואו, זה היה טיפשי. עבדתי וחסכתי שנים בשביל לקנות איזה סמל סטטוס שבתכלס, בואו, לא הרלוונטי עבורי. הרי זה לא חוכמה לענות רולקס ולנסוע באוטובוס. תוך שבועיים הצלחתי למכור את השעון ואפילו ברווח קטן. ופה בעצם נדלקה לי איזה נורה קטנה של רעיון, כמו בסרטים מצוירים. יחד עם מי שאז היה שותף שלי בחדר בצבא, התחלנו לקנות ולמכור שעונים, עד שצברנו הון קטן, והחלטנו לקפוץ למים עמוקים של היהלומים. התמקצענו והיינו מוכנים לשחק במגרש של הגדולים. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ענף היהלומים הוא מאוד משפחתי וסגור, ואני לא בדיוק מהמשפחה הנכונה. אבל לא ויתרנו. בהתחלה אף אחד לא רצה לעשות איתנו עסקים, בקושי הסכימו לדבר איתנו. בזיעה ועבודה קשה בנינו את עצמנו, והתגברנו על קשיים שגם היו שוברים סוחרים ותיקים. לאט לאט התחלנו לצבור שם בתחום. אבל אז זה קרה. קיבלתי החלטה עסקית שלא צלחה, ונפלתי. נפלתי חבר'ה, וזאת הייתה חתיכת נפילה. ביום בהיר אחד פשוט חזרתי לנקודת האפס. באותה נקודה הצבתי לעצמי שתי אופציות. או להגיד תודה רבה, אבל זה לא בשבילי, או לקום ולהתחיל מחדש. בנפילה שבאה אחר כך כבר קמתי מאוד מהר, ותאמינו לי, הנפילות האלה לא פחות כואבות, אבל למדתי ליפול ולקום. חוץ מללמוד לקום, למדתי גם כמה חשובים הם השותפים לדרך. היום מצאתי את השותפים הנכונים, ויש לי משרדים בישראל ובאוסטריה בתחום היהלומים. בנוסף, יש לי סטארט-אפ בתחום המיסוי שבדיוק סיים פיילוט, וחברת השמה בארצות הברית. תראו, במסע הזה למדתי ואני עדיין לומד הרבה דברים חשובים. אם אני צריך לצמצם את הכל למילה אחת, זאת המילה ווין. זה גם המילה שמופיעה לי בשומר מסך, וזאת המילה שמנחה אותי בכל דבר שאני עושה בחיים. תראו, בשבילי לנצח זה לא קלישה. בשבילי לנצח זה לקום בבוקר עם הדרייב הזה, עם הרעב הזה, ואני מבטיח לכם, ותנסו אותי, אם תעירו אותי באמצע הלילה, אני מתעורר עם אותו הרעב. עבורי לנצח זה לחשוב, זה ליזום, זה לפתח, זה לא לוותר ותמיד לדחוף קדימה. יותר מזה, עבורי לנצח זה לקום גם כשאתה נופל. אבל בשביל לנצח צריך סביבה מנצחת, ועל זה אני לא מוותר. אני זכיתי בסביבה כזו בכיתה ג' שהצטרפתי לחינוך לפסגות, דרך האנשים, המדריכים, האופן שבו הם מלמדים, יכולתי לקחת כלים לחיים ולבנות את הדמות שלי. הדבר הכי חשוב שלמדתי זה לחשוב מחוץ לקופסה. כי היום אני רואה אנשים שעם הידיים ככה על הפנים מגבילים את עצמם, ואותי לימדו לפתוח את הידיים ולחשוב הכי גדול שיש. עד היום בבחירה שלי בשותפים העסקיים ובכלל באנשים שסביבי, אני בוחר בסביבה מנצחת. תראו, לא גדלתי לכסף, לא ינקתי יזמות מהבית. הגעתי לאן שהגעתי בזכות עבודה קשה וסביבה מנצחת. אם הייתם שואלים אותי לפני כמה שנים מה זה לנצח עבורי, הייתי נותן לכם איזה מספר. אבל אם תשאלו אותי היום, אני לא נותן מספר, לא אומר איזה שעון וגם לא מעמד. מה שאני באמת רוצה זה להשאיר חותם בעולם, לחולל איזה שינוי משמעותי, לעורר השראה ולהוביל. אם הצלחתי היום לגרום אפילו לאחד מכם לחלום, לקום ולעשות משהו, עשיתי את שלי. לפני שאני ארד מהבמה, אני רוצה להשאיר אתכם עם שאלה. כמה גדול הייתם חולמים אם הייתם יודעים שאתם לא יכולים ליפול? תודה רבה.